היום 18 ימים לעומר, שהם 2 שבועות ו-4 ימים. הרחמן הוא יבנה בית המקדש ויחזיר העבודה למקומה במהרה בימינו, אמן. נצח שבתפארת. היום אנחנו מציינים את יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. זוכרים את גבורתם הגדולה של הלוחמים, החיילים, השוטרים והאזרחים שנפלו על קידוש השם במלחמת הקיום והתקומה שלנו בארץ הקודש. אלו בהחלט אנשים שיש לנו מה להתפאר בהם. אנשים שמייצגים עבורנו את המסירות העצומה שמאפשרת לנו את החיים הטובים והשלווים שלנו. כאן, במדינה היהודית הראשונה בהיסטוריה מזה 2000 שנה. יום הזיכרון מזכיר לנו מי אנחנו באמת. אנחנו לא אנשים של כאן ועכשיו ששוכחים ברגע מאיפה הם הגיעו. אנחנו זוכרים לנצח את התפארת והגבורה האדירה של בנינו ובנותינו שקיפחו את חייהם עבורנו. נצח שבתפארת, כי התפארת היא כאן לנצח. זוכרים ולא שוכחים. טוב,